מה קורה חברים, ואיזה כיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז הפעם אני מכינה את סלט אביטל. סלט אביטל זה סלט בריאות בעצם, על שם גיסתי היקרה. אם בא לכם לראות איך אני מכינה סלט אביטל, תמשיכו לצפות. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על הכפתור הרשם כמנוי או באנגלית סאבסקרייב. אז בשביל להכין את הסלט אביטל כמו שאני הכנתי אותו בסרטון, צריך ככה: 3 גזרים חתוכים דק, רבע כרוב לבן, 2 עגבניות, גמבה, נבטים, חסה, 2 מלפפונים, חופן, פטרוזיליה וחצי לימון סחוט. אז בעצם אנחנו לוקחים קערה גדולה ומתחילים לשים את הירקות. פשוט שמים את כל הירקות, ואפשר להוסיף, כן? מי שאוהב עוד ירקות ואפשר גם להוריד. אז אני מתחילה עם המלפפונים, גמבה, עגבניות, חסה, הכל כמובן שטוף, נקי, עבר כבר את כל מה שצריך לעבור. כרוב לבן, חתוך, דק, אפשר עם מגרדת גם. נבטים, טעים, בריא. גזר צריך לחתוך אותו כמה שיותר דק, אפילו איך שחתכתי זה קצת עבה, יותר דק. פטרוזיליה. ואני מוסיפה חצי לימון סחוט. ומלח. אפשר להוסיף פלפל שחור, אפשר לא לשים מלח. כעיקרון זה הסלט בריאות שגיסתי היקרה תמיד מכינה, תמיד שהיא באה, היא מכינה לנו סלט ענק עם עוד מלא ירקות בפנים, שומר וכרפס וגם כוסברה. אפשר לשים גם עגבניות שרי מי שאוהב, כרוב סגול. וואו, יש כל כך הרבה אופציות ואפשרויות שזה פשוט כיף. וטחינה בצד זה הכי כיף. כמובן שלכבוד חג השבועות, לאכול את זה עם גבינות, לשים גבינה בולגרית בפנים. סלט כל כך טעים, כל כך עשיר, כל כך כיף לאכול אותו וכל כך בריא. כמובן שאתם יכולים להרוס אותו ולא לעשות אותו בריא, כן? אבל בואו ננסה קצת לשמור על הבריאות עדיין. עוד דבר שאני הוספתי עוד בצל, כי אצלנו אוהבים, אבל בתכלס בסלט אביטל אין בצל. באמת, הסלט שגיסתי מכינה אין בו בצל. אז אנחנו הוספנו, טחנתי טחינה בצד, פשוט לוקחת לי בצלחת, סלט, מוסיפה לי קצת טחינה מעל, טעים ואמיץ, עם מלא, טעים. אתם יכולים לאכול את זה עם טוסטים, כמעט עם כל דבר בעולם אפשר לאכול את הסלט הזה. אם אתם מכינים את המתכונים שלי, אני יותר מאשמח אם תתייגו אותי באינסטגרם, נעלה אתכם לסטורי. מוזמנים לעקוב אחרי גם באינסטגרם, כמובן מטרי פרץ, לעקוב אחריכם בחזרה, באהבה. אם אתם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן ללחוץ על הכפתור הרשם כמנוי או באנגלית סאבסקרייב, להשאיר לי תגובה, לייק, אם אהבתם את הסרטון, לא אהבת, ראה בסרטון הבא, ביי!